שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי לגבי מה בעצם מחליט בשורה התחתונה עבור האדם, האם הוא ירגיש טוב או ירגיש רע. מה זאת אומרת? כל אחד ואחד בעולם רוצה להרגיש טוב, מי רוצה להרגיש רע? אף אחד לא רוצה להרגיש רע, כולם רוצים להרגיש טוב, וכמה שיותר טוב, טוב יותר. והשאלה הנשאלת זה בעצם, כאשר בן אדם רוצה להרגיש טוב, השאלה נשאלת, מה הדגש שבו צריך האדם להתמקד? מהו אותו דבר, אותו גורם, שהוא זה שאחראי לכך שהאדם ירגיש טוב ולא ירגיש רע? מה הגורם הזה? ואם נבין מי הגורם הזה, ממילא נוכל לראות איך להרגיש יותר טוב. אבל אם בן אדם לא מבין מה הדבר המרכזי, היחיד, שבו תלוי אם הוא מרגיש טוב או רע, אז ממילא, איך אתה יכול להרגיש טוב? איך אתה יכול לשלוט בטוב וברע שלך אם אתה לא יודע מה הדבר המרכזי? ומי שיתבונן יראה, וכמובן שכמו בכל דבר בחיים יש הרבה רמות עומק, אבל עכשיו ניתן רמת עומק מסוימת, והיא שמי שיתבונן בעניין יראה שהגורם שמחליט בשורה התחתונה האם האדם ירגיש טוב או לא, זה הרצון העצמי של האדם. מה זאת אומרת? זאת אומרת, איך עובדת המציאות? יש מציאות, המציאות משתנה כל הזמן, פעם ככה, פעם ככה, פעם ככה, פעם חם לאדם, פעם קר לאדם, פעם טוב לו, פעם רע לו וכו' וכו'. אבל זאת המציאות החיצונית שמשתנה מחוץ לאדם. עכשיו, במקביל לזה שהמציאות החיצונית כל הזמן משתנה, כי המציאות כל הזמן משתנה, במקביל לזה יש עוד מציאות בתוך האדם שמשתנה כל הזמן, והיא המציאות הפנימית של האדם, הרצון של האדם. האדם כל הזמן קולט שדרים לתוך המחשבה, לתוך המוח שלו, לתוך התודעה של דברים שקורים, ובתוכו יש מציאות שמשתנה, הרצון של האדם כל הזמן משתנה. לפעמים האדם רוצה את מה שקורה, לפעמים האדם לא רוצה את מה שקורה. ככל שהאדם יותר רוצה את מה שקורה, כך יותר טוב לו. ככל שאדם פחות רוצה את מה שקורה, כך יותר רע לו. זאת אומרת שבשורה התחתונה, הבוס שמשלם לבן אדם את הצ'ק, שנותן לו בסוף את הכסף מזומן, את התשלום, אם יהיה לו טוב או יהיה לו רע, זה לא אף אחד אחר בעולם מלבד הרצון העצמי של האדם. זאת אומרת, אם הרצון שלך ירצה את הדבר, גם אם יכניסו אותך, ישימו אותך על האש ויתלו שלטים גדולים למעלה גיהנום, לא אכפת לך. אם אתה רוצה את זה, אין בעיה, אני יושב, אני כיף לי על המנגל, לא אכפת לי. אבל לעומת זאת, אם הרצון שלך לא ירצה את הדבר, אז גם אם ישימו אותך בשלטים גדולים שלמעלה יהיה כתוב גן עדן, ויכינו בשבילך על האש, זה לא יעזור לך, כי אתה לא רוצה את הדבר הזה. זאת אומרת שמי שבסוף מחליט לך אם תרגיש טוב או רע, זה לא שום דבר שקורה מחוץ לך, זה אך ורק הרצון הפנימי של האדם. הגורם היחיד בעולם שאחראי בשורה התחתונה, בבטם ליין, בשורה התחתונה שאחראי האם האדם ירגיש טוב או רע, זה הרצון העצמי של האדם. אם האדם רוצה את הדבר הוא מרגיש טוב, אם הוא לא רוצה את הדבר הוא מרגיש רע. עכשיו, לא רק שהרצון אחראי אם תרגיש טוב או רע, הרצון גם אחראי כמה טוב תרגיש וכמה רע תרגיש. ככל שאתה רוצה את זה יותר, אתה מרגיש יותר טוב. ככל שאתה רוצה את זה פחות, אתה מרגיש פחות טוב. וממילא זה אומר, כאשר האדם מבין את זה, אז הוא מתחיל טיפה לקבל שכל. כי אנשים בעולם הם משוגעים לכל דבר ועניין. למה משוגעים? כי הם כולם רוצים להרגיש טוב, ואף אחד אין לו מושג אחרי מה לרדוף. מה זאת אומרת? בן אדם קם הבוקר, הולך לעבוד, מתאמץ, רוצה להתקדם בקריירה, רוצה לקנות רכב חדש, לקנות בית חדש, לטוס, לטייל. למה הוא עושה את כל הדברים האלה? כדי להרגיש יותר טוב. הוא משקיע מאמצים מאוד גדולים כדי להרגיש יותר טוב. אבל למה האדם הוא טיפש? כי הוא לא קולט שהשורש של הדבר הוא ברצון. אם אתה תרצה את הדבר, יהיה לך טוב, גם אם תשב בתוך בית כלא, גם אם תהיה בשבי, יהיה לך טוב אם תרצה אותו. ואם לא תרצה את הדבר, גם אם תהיה על כיסא ראש הממשלה, גם אז יהיה לך רע. זה לא משנה בכלל מה קורה מחוץ עליך, זה משנה מה קורה בתוכך. וכאשר בן אדם פוקח את עיניו קצת, זה לא שכל גדול, מה שאמרתי עכשיו, למרות שזה נשמע אולי תובנה גדולה, אבל זה דבר בסיסי, כאילו של א' ב', בן אדם שואל את עצמו, רגע, מה גורם לי להרגיש טוב? מה גורם לי להרגיש רע? הוא מגלה, וואלה, אם אני רוצה את הדבר, אני מרגיש טוב, אם אני לא רוצה את הדבר, אני מרגיש רע, זה הכל. זאת אומרת, שבמי זה תלוי כמה, ואם בן אדם אומר, טוב, איך אני יכול לגרום לעצמי להרגיש יותר טוב? מאוד פשוט. תשאל את עצמך, מה גורם לך להרגיש יותר טוב? כשאתה יותר רוצה את הדבר, ככל שאתה יותר רוצה את הדבר, ככה אתה מרגיש יותר טוב. מסקנה, מי שרוצה לשדרג את החיים שלו ולהרגיש יותר טוב, מה הוא צריך לעשות? לרצות את המציאות יותר. ככל שתצליח לגרום לעצמך לרצות את המציאות יותר, ככה במילה תרגיש יותר טוב. עכשיו, מה האדם עושה? אדם אומר, כן, אבל אם אני אקנה את זה ואת זה ואת זה ואת זה, ואם אני אעשה את זה ואת זה ואת זה, אני ארצה את המציאות יותר. אבל פה יש כמה בעיות. הדבר ראשון, העלות והמאמץ אתה צריך להשקיע
ולשנות את המציאות הוא מאוד גדול. אם אתה תצליח למצוא את הטריק שבתוכך אתה יכול לגרום לעצמך לרצות יותר את המציאות, ממילא קיבלת את כל העולם כולו על מגש, על, על מגש של כסף. למה? כי הרצון של ה... כי היכולות של האדם הן מוגבלות, אין מה לעשות. מה שאתה לא תשנה את המציאות, היכולות שלך מוגבלות. אתה תמיד תוכל לעשות דבר יותר טוב. ומאחר שתמיד תוכל לעשות דבר יותר טוב, לכן אתה גם תמיד תרגיש שחסר לך משהו. כי אם אתה משנה את המציאות שחיצונית לך, אתה תמיד מרגיש שחסר לך משהו. כי לא משנה מה תעשה בחוץ, תמיד אתה יכול להרגיש יותר טוב. בנוסף לכל זה, יש פה גם את הצרה הנוספת, שמראש האדם יודע שאחרי שיהיה לו את מה שהוא רוצה, בכל מקרה אחר כך הוא ירצה משהו נוסף, ובכל מקרה אחר כך הוא ירגיש פחות טוב, כי הוא תמיד ירצה להרגיש יותר טוב ויותר טוב ויותר טוב. וממילא זה אומר שמה שאדם צריך לעשות כדי להרגיש יותר טוב, זה פשוט לנסות לשנות בתוכו משהו. כי בסופו של דבר מי שמחליט אם תרגיש טוב או רע זה הרצון שלך. אז למה אתה כל כך מתאמץ כמו טיפש לנסות לשנות את המציאות בחוץ, אם בעצם מה שאתה באמת רוצה זה לשנות את מה שבפנים? זאת אומרת, כשאדם משנה את המציאות שבחוץ, הוא בעצם מנסה להביא את עצמו, הוא מנסה ליצור שינוי פנימי. זאת אומרת, הוא קונה דבר חדש כדי לגרום לכך שבתוכו יהיה שינוי שהוא ירצה יותר את המציאות. אז למה לך להתמקד בלנסות לשנות את המציאות בחוץ? תנסה להתמקד בלנסות לשנות את המציאות שבתוכך. תנסה לגרום לעצמך לרצות יותר את המציאות. ובעצם הדגש שעליו צריך האדם לשים את החשיבה שלו, את המיקוד, ויותר נכון, לא הדגש, הדבר היחיד בעולם שבו בן אדם צריך להתמקד, זה איך לגרום לעצמו לרצות את המציאות. כי אם אתה תצליח לגרום לעצמך לרצות את המציאות, אין יותר טוב מזה. אף אחד לא יכול לעשות לך יותר טוב, ואף אחד לא יכול לעשות לך פחות טוב. יש פה תעודת ביטוח. אתה רוצה תעודת ביטוח להישאר בגן עדן? אתה רוצה תעודת ביטוח לכך שאף פעם לא יהיה לך רע? מאוד פשוט. תצליח לגרום לעצמך לרצות את המציאות. אם תעשה כזה דבר, הסתדרת. אין שום דבר בעולם שיכול לגרום לך להרגיש רע, כי אתה מסוגל לגרום לעצמך לרצות המציאות. אבל אם לא תצליח לעשות את הדבר הזה, גם אף פעם לא יהיה לך טוב בשלמות, כי את הרצון שלך, אם אתה לא שולט ברצון שלך, אז גם אם אתה כל הזמן תשנה את המציאות מסביב, תמיד הרצון שלך ישתנה. אז אתה השקעת, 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 עבדת, עבדת, למדת, התקדמת, עבדת, הרווחת, קנית, ועכשיו פתאום הרצון שלך ישתנה, אומר, עזוב, לא בעיה לדבר הזה. אז בשביל מה התאמצת כל כך הרבה? מה, אתה טיפש? עכשיו, ברגע שאדם קולט שבעצם הדבר שבו זה תלוי בסוף, אם מרגיש טוב או רע, זה ברצון הפנימי, אז מילה, אם יש לו שכל, הוא צריך להתמקד ברצון הפנימי. בן אדם צריך לשאול את עצמו את השאלה הפשוטה. בפועל, מה בן אדם צריך לעשות? לשאול את עצמו את השאלה הפשוטה. איך אני גורם לעצמי לרצות את המציאות יותר ממה שאני רוצה אותה? זאת אומרת, אני רוצה את המציאות, יפה. גם אם אתה לא רוצה את המציאות וגם אם אתה רוצה את המציאות, תמיד תשאל את עצמך איך אני שולט ברצון העצמי שלי, איך אני גורם לעצמי לרצות את המציאות יותר. בן אדם צריך לפצח את עניין הרצון שלו. בן אדם צריך לגלות איך הרצון שלו עובד, ולנסות ולהגיע ליכולת שבה הוא ירצה תמיד את המציאות בשלמות. כי אם תמיד תרצה את המציאות בשלמות, אם תצליח להבין איך הרצון שלך עובד ועל ידי זה תשלוט בו ותרצה תמיד את המציאות בשלמות, ממילא תמיד יהיה לך טוב. ואם לא, ולא משנה מה תהיה המציאות בחוץ, ואם לא, גם אף פעם לא משנה מה תהיה המציאות בחוץ, תמיד אתה תרגיש שחסר לך משהו. ונסכם, מי שמחליט האם האדם הרגיש טוב או רע זה הרצון הפנימי של האדם, ומה שאדם צריך לעשות זה להתמקד ברצון הפנימי ועל ידי זה להרגיש טוב באמת. ושהשינוי, האדם צריך לזכור, השינוי צריך להיות מבפנים. ואם במקום להתאמץ כל כך קשה להרוויח עוד כסף ולטייל ולעשות ולקנות ולבלות וכו' וכו', תנסה לגרום לעצמך לרצות את המציאות יותר. אם תצליח לעשות את זה, שיחקת את המשחק, יש לך תעודת ביטוח שתמיד תרגיש טוב. טוב אמיתי, וגם כמה שאתה תרצה, כי אתה תמיד יכול לרצות את זה יותר. כי אם אתה מסוגל לשלוט ברצון, אתה גם יכול לשלוט במינון של הרצון. עכשיו אתה יכול להגיד, אני רוצה את זה יותר, אני רוצה את זה פחות, לפי מה שבא לך. ושיהיה לכולם המשך יום של שליטה מלאה ברצון העצמי, שגורמת לאדם להרגיש טוב אמיתי מבפנים. תודה.